אחד, שלח לך. שלח לך אנשים, ויתורו את ארץ כנען. אנחנו נמצאים באור החיים הקדוש, על התורה, עלייה שלישית, פסוק ט'. אחרי שהמרגלים דיברו כל מה שרצו לדבר, הפחידו את כולם, אין מה להיכנס, בני ענקים, ויהיה קשה לכבוש, ואפילו דיברו כפירה, מה אמרו? כי עצום הוא ממנו. הם אמרו לה, אפילו בורא עולם חס ושלום לא יוכל להילחם בהם. עד כדי כך. עצום הוא, הם כל כך חזקים יותר מהזה. איך קיבלו את זה, איך שמעו, איך האמינו, זה עוד סיפור. איך אפשר להאמין שיש בריאה בעולם שיותר חזקה מבורא עולם? אין דבר כזה. אז באו יהושע בן נון וכלב בן יפונה, והם אומרים משהו אחר. אומרים לו, זה מתחיל כאן, זה הפסוקים שלנו. הארץ אשר עברנו בה, לתור אותה, טובה הארץ, מאוד מאוד, הם מדברים דברים טובים. הם חפץ בנו אדוני והביא אותנו אל הארץ הזאת, ונתנה לנו ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. והפסוק שלנו, מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, הפסוק הבא, אך באדוני אל תמרודו, ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם, שר צילם מעליהם, ואדוני איתנו, אל תיראו. השאלה ששואל רבנו, אז מה אומרים, מה באים יהושע וכלב ואומרים? אל תפחדו, השם איתנו, ואל תמרדו בקדוש ברוך הוא, עשה לנו כל כך הרבה ניסים, כל כך הרבה נפלאות, פתאום עכשיו אתם מורדים בו. למה? כי לחמנו הם. אנחנו אומרים בשפת הרחוב, נאכל אותה, אנחנו נאכל אותם בלי מלח. אבל פה אנחנו לא בשפת הרחוב, אנחנו בתנ"ך, בתורה. בורא עולם, מה אמרו יהושע וכלב? כי לחמנו הם. אנחנו נאכל אותם כמו לחם. מה זה לקשור לחם? למה לא נאכל אותם כמו אגסים, כמו בשר? מה זה אנחנו הולכים לאכול את האנשים? מה זה כי לחמנו הם? מה זה הדבר הזה? בסדר? זו שאלת רבנו החיים בן עטר, האור החיים הקדוש. תשמעו, יש לו פה כמה דברים, תראו שהוא אומר, אחר כך הוא נכנס לקבלה כאן. טעם שהוציא הדבר בשון לחם. למה קוראים להגויים האלה שפה בארץ? מה אומר להם, מה אומרים כלב יהושע? הם כמו לחם. מה זה לחם? אז אומרים, יש כאן חקרו במעשי השם. יש כאן חקירה שחקרו פילוסופים. עוד לפני הארי הקדוש, פילוסופים גדולים, מגדולי יוון, כל מיני פילוסופים בעולם, יש להם חקירה, שאלה שהטרידה אותם. אתם יודעים, נכון? פילוסופים זה אנשים שמחפשים יותר דברים, מדעי הרוח, מה שנקרא. לא, עושים הרבה רוח, ככה קוראים לזה? מדעי הרוח. אז היה להם חקירה. אז מה הם חקרו? מעשי השם אשר עשה בהרכבת הבעלי חיים, שכל החי אוכל בשביל, למה בעלי חיים, בני אדם, צריכים לאכול ולשתות? שהיה השם יכול לעשות שיתקיימו בעלי חיים ולא מאכל, בורא עולם יכל לברוא את האנשים ואת הבעלי חיים שיתקיימו מהאוויר. יש יצורים שניזונים מהאוויר, נכון? יש יצורים. והנה לפניך מין בריאה ששואפת רוח והיה לה למזון. יש כאן בריאה, מביא את זה בספר מדרש תלפיות, שיש עוף כזה שהוא לא אוכל כלום, הוא רק מהאוויר שהוא זה, אני יודע, חיידקים, מה שיש באוויר, מזה הוא נושם, מזה הוא חי, ויש לו גם מפרוחים, והוא גם, הוא אף פעם לא נוחת על היבשה. זה משהו פלא. וכנראה שעוד לא מצאו את הבעל חי הזה, או שמכירים, אולי מכירים אותו, אני לא יודע, אבל מביא פה מדרש תלפיות שאולי בעל חי שהיה פה לפני 300-400 שנה בארץ, או בטורקיה הוא היה בעל מדרש תלפיות, ואליהו הכהן, מאזמיר, סלוניקי, בעל זה שכתב ספר שבט מוסר, אז יש לו ספר מדרש תלפיות, שהוא אומר יש עוף כזה שהוא לא אוכל כלום, והוא לא יורד אף פעם לארץ, הוא תמיד באוויר. מישהו יכול לחיות באוויר? כן, הוא תמיד באוויר, והוא אפילו מטיל את הביצים שלו, והוא תופס אותם בכנפיים שלו, או ברגליים שלו, כשהוא מטיל אותם, והוא מחמם אותם בגוף שלו, ואחרי שהיוצאים הגוזלים הוא שם אותם על הכנפיים שלו, והוא מגן עליהם, עד שהם גודלים ולומדים לעוף. העוף הזה חי באוויר, והוא לא אוכל ולא שותה.
אז הקב"ה השאיר דוגמה אחת כזאת בעולם. למה הקב"ה לא ברא אותנו ככה? למה צריכים לאכול בכלל? ולשתות? מה הסיבה? מה עוד אומר? ואם ככה היה השם עושה, היו ישראל נפנים לעסק התורה מצוות. הרי רוב הדאגות שלנו, רוב הזמן שלנו הולך פרנסה, לדאוג לאוכל, לדאוג לשתייה. ובגלל שאוכלים ושותים, צריכים גם בית בשביל לבנות שם נוחיות. אם לא היה אכילה ושתייה, גם נוחיות לא היינו צריכים. היינו מתקיימים ככה. וגם היו נמנעים מכמה מעשים בלתי הגונים, אשר הסובבו מצורכי המחיה והכלכלה. אתם תראו, הרבה איסורים, לא תגנוב, לא תשקרו, לא תונו איש בעמיתו, הרבה הרבה מצוות קשורות להרבה עבירות, תלוי בדברים גשמיים, תולעים, כשרות, אם לא, נכשלים בעבירות בגלל שחלק. בשביל מה צריך את כל הבעיות האלה? אם הקב"ה היה דואג שאנחנו נהיה ניזונים מהאוויר, ככה בונה אותנו בצורה כזאת, הגוף לא היה צריך אוכל, היינו ניזונים מהאוויר, לא היה את כל הבעיות האלה, כל האיסורים, לא היינו עוברים הרבה עבירות. אז מה התשובה? ולזה הייתי מתרץ מעצמי. תירוץ אחד אומר, תירוץ שלי. כי רצה השם לזכות ישראל בתרי"ג מצוות, אשר רובם תלויים במיני המאכל והמשתה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. רגע, לא אומרים קדיש עכשיו. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אז מה עשה? נתן לנו לאכול ולשתות. הגוף שלנו זקוק לזה. ממילא יש הרבה מלאכות. יש הרבה מלאכות, טל מלאכות, מה אסור בשבת, חלה יש בפרשת שבוע, תרומות, מעשרות, עורלה, כל המצוות האלה של אכילה, ברכת המזון, זה הרבה הרבה מצוות. תרומות, חלה, מצוות שמיטה, בזריעה, חרישה וקצירה וכדומה. לכן הקב"ה רצה שיהיה לנו הרבה מצוות, לכן ברא אותנו שאנחנו נצטרך אכילה ושתייה. זו תשובה של אור החיים הקדוש. אבל חכמי האמת עכשיו, זה הנקודה השפיט המרכזי כאן. מי זה חכמי האמת? מקובלים. הוסיפו בזה טעם לשבח בדרך כלל, נתנו תשובה כללית. כי כל עיקרי הנבראים מעלין בקודש בסוד הבירורין של ניצוצי הקדושה. הן הן המתבררים באמצעות המאכלים. חבר'ה, יש פה דבר, חבל הזמן. ומעתה אני אסביר את זה. ניצוצי הקדושה יקראו לחם עם השם. בלפליים. אני קורא קטע מספרי כתר שם טוב, זה תלמיד בעל שם טוב. שימו לב מה כתוב בשם הבעל שם טוב. יש פסוק בספר דברים. מה כתוב שם? ויענך ויריבך ויאכילך את המן. למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, אלא על כל, כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. שואל, מה אתה אומר פעמיים? האדם, האדם. תכתוב פשוט. כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. מה זה האדם? האדם, בעל שם טוב שואל את השאלה הזאת. וקשה להעין של האדם, האדם זה מיותר, נכון? יש לומר, ליקוטי תורה בשם האריז"ל עכשיו, אנחנו נכנסים לכתבי הארי. כתוב שם, החוקרים יקשו. שואלים החוקרים, יש חוקרים, עוד פעם אנחנו מגיעים לפילוסופים, ששואלים, מאין הוא חיות הנשמה? ממה הגוף אוכל, שותה? ממה ניזונת הנשמה? שאלה. איך אדם אוכל ושותה דברים גשמיים, ומה האוכל של הנשמה? ואין הדעת נותן שיהיה חיות הנשמה מלחם ומאכל גשמי. הפילוסופים, החוקרים, לא מקבלים את הגרסה שהנשמה ניזונת מאוכל ושתייה. זה טוב לגוף, לא לנשמה. ואין לומר, אז מה תגיד, הנשמה לא צריכה אוכל, גם זה פתרון. ואין לומר שהנשמה יכולה לחיות בלי מזון כמו מלאך. אי אפשר גם לומר את זה. אז השאלה היא, מה האוכל של הנשמה? אם כן, מה הטעם? שאלה, אם עובר אדם ושוהה כמה ימים בלי מזון, אחד שלא אוכל כמה ימים, ימות ברעב ועמיתה, הוא פירוד הנשמה מן הגוף. וקשה, מה הטעם תצא הנשמה? אם לא אכל ולא שתה, מה פתאום זה גורם לנשמה לצאת? אם הנשמה לא זקוקה לאוכל הזה, אז שלא יאכל, שלא ישתה. מה מפריע לנשמה? אם זה לא האוכל שלה, היא יכולה להישאר בגוף. למה היא יוצאת כשבן אדם לא אוכל ולא שותה? זו השאלה.
ונבוכו הרבה בזאת החקירה. התבלבלו. מי אומר את כל זה? הארי הקדוש. התבלבלו, לא מבינים, אין להם תשובה לזה. ותראה את הארי ז"ל, שלא ידעו, והיו שכלים בשורש הבריאה, הם טיפשים להבין שורש הבריאה. מה חסר להם? יאמרו רבותינו ז"ל, פרקי אבות, פרק ה', משנה א', בעשרה מאמרות נברא העולם. מה הכוונה? איך נברא העולם? פירוש על ידי המאמרות עצמן. הכבוך הוא אמר, היא אור מהמילים האלה? לא. תדשי הארץ מהמילים האלה? גדל דשא. למאמרו של הקדוש ברוך הוא מרום וקדוש. ותכף כשאמר הקדוש ברוך הוא יהיה רקיע, מה נעשה? נתהווה רקיע. ונכנס, מה קרה עכשיו? האותיות האלה, איזה אותיות? יהיה רקיע, זה נכנס ברקיע, וזה מחיה את הרקיע. אם לא הרקיע, יתבטל. זה מה שכתוב, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. מי מחזיק את השמיים? הדיבור של השם שאמר, יהיה אור, יהיה רקיע בתוך המים וכו'. וכן, תוצא הארץ נפש חיה, מה קרה, מה קרה כשהכוח אמר תוצא הארץ נפש חיה? הדיבור הזה נכנס בחיות ובבעלי חיים ומחיה אותם. תוצא הארץ דשא, אותו דבר. אז כשאדם אוכל לוקח עכשיו, מה מחיה את הפרי? יוצא? מה שהכוח הוא אמר? תוצא הארץ דשא עץ פרי וזה, זה נמצא בכל פרי ופרי, בכל מאכל ומאכל. וכשנוטל האדם פרי, אדם לוקח פרי עכשיו, יהיה לנו חבר'ה, כשמברכים ברכה, כשאוכלים, תראו מה קורה. נותן לאדם פרי או דבר מאכל, הוא מברך עליו בכוונה, ואומר, ברוך! מה זה ברוך? מכוונים? מקור הברכה. אתה מדבר עם השם, אתה להרגיש, השם נמצא פה, אני מדבר איתו, ממש, לא איזה משהו רחוק. אדון, שם השם, מה מכוונים? אדון הכל, היה, הווה ויהיה. אלוקינו, מה מכוונים? תקיף, בעל היכולת, בעל כל הכוחות כולם. בורא, פרי העת, אתה בעל את העת הזה, מה קורה אז? כשמזכיר את השם, מתעורר אותו החיות, אותו מה שהשם הכניס בפרי, זה מתעורר, כן? כי נברא הכל על ידי השם, מוציא מין את מינו ונהיה אור. אתה מזכיר שם השם, הרי גם החיות של הפרי, מה זה? המילים, שמות השם, שהשם ברא בהם. זה החיות ומזון הנשמה, זה מה שיש שם, המאמר של השם, זה הנשמה אוכלת מזה, מזה הנשמה אוכלת. הניצוצות שיש בפנים, זה מחיה את הנשמה. הדברים הרוחניים שנמצאים בפירות, בירקות, בבשר וזה, בבעלי חיים, מה שמאמר של הקדוש ברוך הוא מששת ימי הבריאה, שנמצא בכל הבריאה, שאתה מאוכל, מברך לשם שמיים, זה מחיה את הנשמה. זה מחיה את הנשמה. בסדר? אני מדלג על כל, יש פה הסבר ארוך, אנחנו נחזור לאור החיים הקדוש. ומעתה, ניצוצי הקדושה יקראו לחם השם. מה הלחם שלנו? ממה הנשמה שלנו ניזונת? מכל המאמר של השם, קול של השם שנמצא בכל הבריאה. זאת אומרת, אם אני אוכל לחם, אני לא ניזון מהלחם. מהניצוצות, מדבר השם, שבזמן הבריאה, דבר השם נמצא באדמה, וזה נמצא בלחם. כשאני אוכל את הלחם, אז אני מתחבר, הגוף שלי מתחבר לויטמינים, לפחמימות, לחלבונים, מה שיש שם. והנשמה שלי למה מתחברת? לכל דבר השם שנמצא במאכל, נמצא באוכל, וזה מחיה את הנשמה, וזה מחיה את הגוף. גם אמרו ז"ל, כי כל נברא יש בו ניצוץ קדוש. כל נברא. אפילו סתרא אחרא, אפילו דברים של רע. אפילו בנבראים בלתי טהורים, והאנשים הרשעים, וגם בסמך מהם הרשע. בכל דבר, מי מחיה את כולם? הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא אותם, הוא ברא אותם על ידי מאמר, יהי אור, יהי זה, והנה טוב מאוד. מה נברא שם והנה טוב מאוד? נברא יצא, המלאך המוות. אז הדיבור הזה, והנה טוב מאוד שזה מלאך המוות, זה נמצא בתוך המלאך המוות. אז גם אצלו יש ניצוץ קדוש. וגם בגויים, שעושים עבירות, עושים רע ומזיקים לעם ישראל, גם בהם יש ניצוץ קדוש. שזולתו לא יתקיים כל דבר. בלי זה, שום דבר בעולם לא מחזיק מעמד. אז מה מחזיק כל דבר בבריאה?
לא הוויטמינים, הפחמימות והנוזלים, זה הדיבור של השם מחזיק אותו. כשהיהודי צריך לאכול דבר כשר, אז מה יש שם? ממה הוא ניזון הנשמה שלו? מהדיבור של השם. ובהיפרד ניצוץ חיוני ממקומו, יתבטל ויובד כל הבניין. אבל אני מדלג, על פי זה יובן, אז מה יוצא עכשיו? ומה אם אנחנו נמנעים, יש פה דבר של עבירה ואני לא עושה עבירה, או חס ושלום, בן אדם עושה עבירה ונכשל, אז מה יוצא? איך הוא מברר את הניצוץ שבעבירה, אומר האור החיים הקדוש, על ידי שעושה תשובה. כשחוזרים בתשובה על העבירה שעשה, אז הבן אדם מברר את הניצוץ הקדוש. אז עכשיו אנחנו נבין מה זה הגויים, לחמנו הם. מה הכוונה? לחמנו הם, הם, יש בהם ניצוצות. בגויים מה יש? ניצוצות? לא, זה טוב. לא, שבעה עממים שצריך, כמו אמר, להחריב אותם, להרוג אותם, נכון? אבל יש בהם ניצוצות. וכשאנחנו נגיע, אנחנו נברר את הניצוצות, כמו בן אדם שאוכל לחם ומברר את הניצוצות, נכון? אדם שאוכל, הגוף ניזון מהלחם והנשמה מהניצוצות, מהדיבור של השם. ככה גם אנחנו שנבוא לארץ כנען, אז אנחנו נאכל אותם כמו שאוכלים לחם. מה הכוונה? אנחנו נוכל לברר מהגויים, להוציא את הדיבור של השם שנמצא אצלם, ואז ממילא, מה יהיה להם? הם יתבטלו. יתבטלו ואנחנו נוכל לנצח אותם. שר צילם מעליהם, הוא הניצוץ המחיה אותם, כבר הוא שר מעליהם. הוא אומר, הם כבר, אנחנו באנו לשם, אז אחד סיבות שלחו מרגלים. למה שלחו מרגלים? והם אומרים, בחרו 12 הכי צדיקים. למה צדיקים? כי צדיקים שבאים לזה מקום, מיד הם מבררים את כל הניצוצות. אז ברגע שהם באו 12 מנהיגים של עם ישראל, משה רבנו שלח אותם, כי כולם היו צדיקים, באותה שעה שיצאו היו צדיקים, אז האם היו צריכים, התפקיד שלהם היה? לברר את הניצוצות, זה מה שאומר יהושע וכלב. אנחנו כבר היינו שם, ביררנו את הניצוצות, זה קל מאוד. הם כבר גמרנו, אכלנו אותם כמו לחם. זה מה עשר שלא נגיד? הם התקלקלו, והשם איתנו. ומעתה, אל תיראום, לכן אין מה לפחד. מה אנחנו רוצים לומר, מה הרעיון המרכזי כאן, רבותיי? לא צריכים להיבהל משום דבר. כל דבר, גם בעבירה, יש ניצוץ קדוש. איך מתקנים את זה? נכשלת בעבירה? סימן שיש שם ניצוץ קדוש שאתה צריך לתקן. ובשביל לתקן את זה, היית מוכרח ליפול בעבירה, ואחר כך לעשות תשובה ולתקן את זה. אתה אוכל משהו? תחשוב, זה אוכל של הגוף. אבל מה עם הנשמה? אז אם תברך בכוונה, ותבדוק את האוכל שאין בו תולעים, והפרשת תרומות ומעשרות, וזה בשר חלק, בלי שום בעיות, אתה מברך עליו ואוכל אותו, אתה מברר את הניצוצות, ולכן בבשר יש ניצוצות גבוהים מאוד. לכן היה אחד החכמים, אני חושב רב נחמן אחד היה, באו אליו, תגיד לו, אמרו לו, אתה יכול להגיד לנו הלכה? אומר לו, אני חלש, לא אכלתי, אני אוכל בלילה בשר של שור, ותבוא אליי מחר, אני אוכל בשר שור, ותבוא מחר, אני אענה לכם. שואל בעל התניה בחסידות מבוארת, מה זה קשור? אם הוא יאכל טוב, אצלנו אומרים, תאכל טוב, תאכל בשר, תאכל על האש, תאכל, איך זה נקרא? אנטריקוט, אני יודע מה. הוא ילך לישון אחר כך, יהיה כזה, איך אומרים? יהיה כבד. ואותו חכם אומר, תבוא אליי מחר, אחרי שאני אוכל בשר שור. אז אני אענה לך. מה קרה? הוא היה אומר, אני, הנשמה שלי חלשה היום. אז מה אני צריך בשביל שהנשמה תהיה חזקה? לא הגוף. הנשמה תהיה חזקה, אני צריך לאכול בשר דווקא. כי בבשר יש ניצוצות מאוד מאוד גבוהים. שרק צדיקים יכולים להוציא ניצוצות מבשר. אני אוכל בשר, ואני, הנשמה שלי תקבל משם את המזון הרוחני שלה, והנשמה תהיה חזקה, אז אני אוכל לענות לך תשובה בהלכה, מה שאתה צריך. אז רואים שאנחנו בעולם הזה, אנחנו, הגוף שלנו גם זקוק למאכל, אותו דבר גם הנשמה זקוקה, והנשמה, האוכל של הנשמה, זה שאדם מברך, מכוון ומברר את הניצוצות, מזה יש אוכל לנשמה, ושתחזיק מעמד עד 120, והכוח, הניצוצות האלה נותנים נשכוח לנשמה, לקיים מצוות, ללמוד תורה, להתפלל בכוונה, להבין את מה שלומדים, להתגבר על היצר רע, כל זה אם אתה מברר את הניצוצות בצורה נכונה. אבל אם אדם אוכל עם תאווה וזה, במקום שהוא יברר את הניצוצות, הוא נופל בתוך הניצוצות, והוא הולך בשבי. אז ככה לא צריך את כל הכל הזה, אני יכול לברר את התודעה, אני יכול לברר את כל הרצות, ואני יכול לחיות. כתוב, הרי כתוב,
פת במלח, הרי יש אנשים שאוכלים פת במלח תאכל, מים במצורה תשתה וארץ תשען, תורה תאמן. זאת אומרת, צדיקים הסתפקו במועט, לא אכלו את כל אבות המזון, את כל סוגי המשקים, כל סוגי הוויטמינים, לא. הם אכלו את המועט הזה, והקדוש ברוך הוא נתן להם ברכה, שבלחם שהם אכלו, יהיה הכל. דניאל, לא? זירעונים, אכלו זירעונים, והם היו נראים יותר בריאים אצל דניאל וחנניה משל ועזריה, אצל נבוכדנצר, הם אכלו זירעונים, וכל השאר הילדים אכלו בשר וירקות ופירות, ומי היה נראה יותר בריא? דניאל ושלושת החברים שלו, שהם חנניה משל ועזריה. למה? שאם אדם עושה את רצון השם, אז הוא מצליח להוציא אפילו מחיטה את כל הניצוצות, ואת כל הזה הוא יש לו בריאות הגוף ובריאות הנפש, בעזרת השם. בקשר לפרשה, מי שחטא זה הניסים, השליחים. למה כל עם ישראל האמינו להם, בחרו איתם, האמינו להם, האמינו, נפלו. אבל יש שתיים, אבל רצו להרוג אותם, הם רצו להרוג את יהושע ואת כלב, רצו לזכור אותם באבנים. עסקו ברור. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.